שלום, אנחנו במהדורה מיוחדת של מרכז העצבים. נהיה איתכם שעתיים בנושאים חשובים ומעניינים שמוקדשים לתשעה באב. נמצאים איתי באולפן דוקטור גבריאל חזות ומיכאל איגל מימון, שידברו על סוגיות של פעם והיום בנושאים של חורבן הבית. ומיכאל, אולי נציג אותך קודם. מיכאל מימון הוא פובליציסט, הוא היה ערביסט, יועץ לענייני ערבים. הוא היה בפנתרים השחורים, הוא היה בכל, בעצם הוא היה בכל צומת אפשרי של ההיסטוריה הציונית המודחקת. הוא בור סוד שאינו מאבד דבר. והמרצה הכי ותיק בקתדרה פורום קפה שפירה, והמרצה הכי צעיר בקתדרה, אבל מרצה ותיק כבר בין כמעט 30 שנה בבר אילן, או במקומות אחרים, דוקטור גבריאל חזות. הוא גם מומחה לתלמוד, הוא גם מומחה ללוגיקה, הוא מומחה ללוגיקה תלמודית, הוא מרצה באין ספור קתדרות ומקומות על הגות יהודית, וחוץ מזה הוא גם מנכ"ל חברת הייטק שנקראת תומר מחשבים. תומר מחשבים. אז אנחנו נתחיל, נתחיל, מיכאל מימון, אתה העלית את השאלה המאוד מעניינת, האם תשעה באב הוא מועד דתי, או שהוא אירוע מדיני לאומי? לאומי, כן. טוב, זה באמת שאלה מעניינת. לפני שנה, אם אולי חלק מהאנשים זוכרים, היו בחוצות תל אביב, שלטי חוצות, שהכריזו, אנחנו לא סגורים בתשעה באב, במסעדות למיניהם וכו', והזמינו את יוזם הכרזות האלה לתוכנית בטלוויזיה, והוא הסביר, תשעה באב, זה חג דתי, אנחנו לא דתיים, אנחנו לא רוצים לציית ולהישמע לכל הריטואל הזה של אבל וקינות, וזה פשוט לא נכון. המועד הזה הוא לא בדיוק מועד דתי. אפשר להגיד שראש השנה, יום כיפור, חג סוכות אולי, אני לא קורא להם דתיים, אני קורא להם מועדים רוחניים, שיש בהם איזשהו עניין של קשר לצד הרוחני, אבל בפירוש תשעה באב ואירועים דומים אחרים כמו חנוכה בוודאי, הם אירועים לאומיים. מה קרה בתשעה באב? חורבן הבית. מה זה חורבן הבית? זה חורבן הריבונות של עם ישראל בארץ ישראל. יש טעות שרבים נופלים אליה, שמדברים על 2000 שנות גלות, וגם פה אני רוצה לתקן. אז רק שנייה, יש 2000 שנות גלות, אבל אין 2000, יש 2000 שנות חורבן, לא בדיוק 2000 שנות גלות. הגלות היא הרבה יותר קצרה בפועל, כי עד המאה השישית היה רוב היישוב, רוב האוכלוסייה בארץ ישראל היו יהודים. פשוט יהודים. אז אוקיי, מיכאל, לפני שאנחנו נעבור לנושא האחר, כשהעלית את השאלה והטענה שלך שתשעה באב הוא אירוע לאומי ולא דתי, מיד נזכרנו בתזה של דוקטור גבריאל חזות, שאומר שיום העצמאות זה אירוע דתי. אז בוא נשמע אותך. לא, זה לא בדיוק כך. אני אספר את הסיפור מנקודת מבטי. אני עובד באיזה מקום, באיזו קתדרה, ולכבוד יום העצמאות הם לא ויתרו לי לתת שיעור, אבל באתי לבוש חגיגית עם חולצה לבנה ומגולח אחרי ספירת העומר. ספירת העומר. מנהלת הקתדרה, אישה משכילה לכל הדעות, דוקטורית אפילו באיזה תחום כלשהו, היא רואה אותי, אומרת לי, למה אתה לבוש כל כך יפה? אמרתי לה, מה זאת אומרת? היום יום חג. אז היא אומרת לי, אבל זה לא חג דתי. אני הייתי בהלם מוחלט. זאת אומרת, אמרתי, רגע, מה זאת אומרת זה לא חג דתי? מפה התחיל הסיפור, ואז אמרתי, רגע, עצור רגע, מה זה חג דתי? תסביר לי. מפה התחיל הסיפור, מפה התחילה בעצם התזה שלי שאומרת שהשימוש במונח דתי הוא אבי אבות הטומאה. בדיוק. איך אנחנו נפגשנו? כל אחד אומר מהצד השני. אבל אנחנו נפגשים בדיוק פה בנקודה הזאת. אני גם אמרתי, ראיתי מה שדוקטור חזות כתב לפני איזה שבוע, בדיוק בתגובה לפוסט שלי בפייסבוק על העניין הזה, ש
שהעניין הזה של הדיכוטומיה הזאת של דתי וחילוני היא דבר מאוחר בהיסטוריה היהודית. לא היה דבר כזה. הוא דבר בין 150 אולי 200 שנה, והוא לא היה קיים בכל קהילות ישראל, הוא קיים בעיקר בקהילות אירופה, בקהילות הספרדיות, לאורך הגן הים התיכון ובמזרח הקרוב, לא הייתה חלוקה בין דתיים וחילוניים. היו אדוקים יותר, היו אדוקים פחות, היו אולי כאלה שלא בכלל אדוקים, אבל זו הייתה סקאלה, היה רצף, לא היה מין חיתוך בין כזה וכזה. כמובן אנחנו יודעים שהמקור הוא בא מהתרבות האירופאית, מתנועת ההשכלה, מהחלוקה הנוצרית אפילו, ואני חושב שדוקטור חזות מסביר את זה יפה מאוד על העניין של הצד, למה הנוצרים דווקא רוצים לראות בנו איזה משהו דתי כזה. לא, אתה צודק, היסטורית, הפרדת הדת והמדינה מגיעה מסורתית מהפרדת הכנסייה, הפיפיורות, מהקיסרות. מהמלך, נכון. לנו אין דבר כזה בכלל. נכון, כי אנחנו בנויים על שילוש שהוא עם, תורה וארץ. והוא לא קיים בשום דת אחרת, ולכן אנחנו לא דת. כשגוי מתגייר ליהדות, הוא לא מצטרף לדת היהודית, הוא מצטרף לעם ישראל. אפשר לשאול כל גוי, הוא יסביר, הוא מצטרף לעם ישראל, פשוט לגמרי. אז כל העניין הזה, אנחנו משתמשים במונחים שהם מתאים ומבלבלים. לכן, כשגבריאל בא לחגוג, ואני גם חוגג את יום העצמאות, כחג, חג, אולי החג הכי גדול שיש לנו, אני רואה אותו בדיוק כמו חג פורים או ראש השנה, בשבילי זה אותו דבר. אפילו פסח, אפילו יותר אפילו גדול. בדיוק, מפסח. כמו פסח ויותר מפסח. ולכן, גם כל הדיבור על זה שתשעה באב הוא כביכול משהו שונה, זה לא נכון, אנחנו פשוט, זה אותו דבר, אנחנו פשוט מטילים על הדברים האלה, ואני אמרתי את זה בדרך כלל, אנחנו צריכים להוציא איזו בשורה חדשה. והוא מדבר על זה, גבריאל חזות, אני מדבר על זה, מדבר על זה מוטי קרפל, מדבר על זה הרב יהודה שרקי, אנחנו צריכים להתחיל להשתחרר מהחלוקה הזאת, היא פשוט מזיקה, היא פשוט מזיקה. עכשיו, שאתה אמרת קודם, מיכאל, שיום אחד תשעה באב יהפוך לחג מועד וססון, וגבריאל טוען שזה כבר קרה. לא, לא. לא טענתי שזה כבר קרה. אני רוצה קודם כל להבהיר את עצמי רגע, כי זה יסוד הדיון בינינו, כשאני אומר שהמושג דתי הוא אבי אבות הטומאה. הוא פשוט יוצר היום פילוג בעם, נכון מאוד. ומחלוקת מיותרת לחלוטין. נכון מאוד. גם היסטורית, אם את זוכרת, אני לא יודע אם את זוכרת, לא יודע בת כמה את, אבל לפני 30-40 שנה לא היה מושג דתי וחילוני, היה מושג אדוק וחופשי. נכון. זאת אומרת, זה מושג יחסית חדש בשיח שלנו. הוא אמנם קיים במקורות, גם הרב קוק משתמש בו, וגם במגילת אסתר אנחנו אומרים, דתיהם אינם עושים, אבל שם המשמעות של דת במובן של חוקים. חוק. מה קרה בעצם? למה יש עניין לתיאולוגיה הנוצרית להציג אותנו כדתיים? כי במחלוקת הקדומה, של הכנסייה הקדומה, הם שאלו את עצמם האם לקיים מצוות או לא לקיים מצוות. של היהדות. כי הם היו יהודים נוצרים, כאילו, ככה זה היה, הנוצרים הקדומים. כן. ואז היה ויכוח בין פאולוס לבין פטרוס, האם לקיים או לא. פאולוס הכריע בשאלה הזו, והוא קבע, והוא אמר את המשפט. הוא ניצח בוויכוח. הוא ניצח בוויכוח, והוא אמר, ולנו אין אלא כוונה בלבד. אז מה יהיה על כל המצוות? חשב פעם על השאלה, איך זה ייתכן שהנצרות מקבלת את החמישה חומשי תורה, את ה-Old Bible, מצד אחד, מצד שני, לא מקיימים שם שום דבר. היית פעם נוצרים מקיים מצוות סוכות, או תקרה דבר. בוודאי שלא, הנצרות היא בדיוק השחרור מכל תרי"ג מצוות. בדיוק. ולמה? וגם כאן, מנקודת זווית היסטורית, מה שהפרשנות ההיסטורית הכי רווחת הייתה, זה שרומא בשנת 311, קיבלה את קונסטנטינוס, 330, כן. כן. קיבלו על עצמם את הנצרות. עכשיו, רומא הייתה פגנית. מאוד אימפריאליסטית, היא כבשה עוד ועוד באמת שבטים פגנים. עכשיו, היה צריך לתת להם דת שלא קודם כל צריך ללמוד אותה כל החיים, ושהיא לא תהיה מעצבנת, זאת אומרת, שלא תקפה על אנשים יותר מדי דברים. להתאים את המוצר לצרכן. נכון, לגמרי. אריזה, אריזה. הם גם היה להם שם משרדי פרסום שהם אמירו כאילו בשיווק לכל מיני פגנים את התקסים, כאילו את התורה, את הסיפור על ישו, לתקסים פגנים שממילא כבר היו להם. אבל זה לא הסבר מדוע בשכינתם דתי זה ביטוי של גנאי.
אני אשלים את ההסבר, כי לפי דעתי זה ממש היסוד של כל העניין. אז מה הם עושים עם כל המצוות שכתובות בתורה? מצד אחד אתה אומר שאתה מקבל את החמישה חומשי תורה, מצד שני אתה לא מקיים משהו שום דבר, אז מה הרעיון? הרעיון הוא, וכך כותב פאולוס, שהצורך לקיים את המצוות היה הכרחי כשבני ישראל יצאו ממצרים. מאז, כיוון שהם היו במה מה שאנחנו קוראים היום במתת שערי טומאה, מאז הגיע המשיח. לא צריך, לא צריך, מה שהם קוראים משיח, זה מבחינתם, ואז המצוות ניתנו לבצע סובלימציה. אז זה מה שהנוצרים אומרים. כן, כן. זה מה שהנוצרים אומרים. חשוב להדגיש. אז מה זה אומר? שאלה שממשיכים לקיים את המצוות, הם רשעים בלשונו של פאולוס. אנחנו. אנחנו, כי היהודים. ואז הוא מכנה אותנו עם ישראל שבבשר, והם עם ישראל שברוח. כלומר, זה תיאוריית ההחלפה דרך. זהו, כלומר, העובדה שאנחנו מקיימים מצוות, מאוד מאוד עוזר להם בחיזוק של התיאולוגיה שלהם. לעומת זאת, של ההנמחה שלנו. של ההנמחה שלנו. כלומר, אם אנחנו לומדים את הוויות אביי ורבא ושור שנגח את הפרה, מצוין, תמשיכו, תכתבו ספרים, תלמדו תורה, זה מעיד שאנחנו צודקים. אבל כשהלאום שלנו מצליח, כשמכבי תל אביב מצליחה, או כשכיפת ברזל מצליחה, זו בעיה. ולכן יש להם עניין. בוא נדגיש את זה רגע עוד פעם. אני רק רוצה, לפני שאנחנו נדגיש את זה, אני רוצה לספר, היה לי, חבר סיפר לי על חוויות של אבא שלו מהגדוד העברי, הם היו יחד עם הבריטים במדבר, והם היו היחידים שאחרי כל אימון היו רצים, אחרי כל יום אימון מפרך במדבר, היו רצים עוד 2 קילומטר להתרחץ. אז מה האנגלים היו אומרים להם? טוב, היהודים חייבים להתרחץ, הם מלוכלכים. נכון. יהודי מלוכלך, זה ביטוי שגור, זה בסיס האנטישמי. אז כל עוד אנחנו ממלאים את המצוות האלה, כאילו מצוות ארציות, למשל, אז בעיני הנוצרים אנחנו נראים, זה בסדר, אנחנו גם נחותים, אבל הבעיה היא בלאומיות היהודית בעולם. ברמה הלאומית, זה חוק של, כאשר הם מצליחים, אנחנו נכשלים וההפך. כאשר יריד, בדיוק. ברכת יעקב, ברכת ולכן יש בעיה, לכן יש בעיה לתיאולוגיה הנוצרית בהצלחתה של הלאומיות הישראלית. הם לא יכולים לגור בפיפה אחת, זה לא ילך. האפיפיור לא הכיר בנו. כשהוא הגיע ארצה לביקור, הוא ביקש שילבו אותו בלי סממנים של מדינת ישראל, אולי עיריית ירושלים, משהו כזה. כלומר, עשו הכל ומושאים הכל כדי לא להכיר בלאומיות הישראלית המתעוררת. אבל מדוע? כי עצם קיומה של מדינה יהודית ועם יהודי, זה פשוט סותר את כל הבסיס שלהם, כי הם קוראים למשיח שלהם מלך היהודים. אבל רגע, מצד שני, העולם המערבי הוא כבר לא קתולי, והפרוטסטנטים עם מלא לא מוכנים. אז למה עדיין זה מפריע להם? כאילו האפיפיור כבודו במקומו מונח, הוא כרגע הוא בערך כמו במעמד נשיא מדינת ישראל. מתנהלים באיטיות, באיטיות היסטורית. גלי, מצד שני, אם את בודקת את מקורות האנטישמיות של היום, כבר אין אנטישמיות ישירה ליהודי. יש אנטישמיות ישירה ללאום, למדינת ישראל, שהיא בעצם ביטוי לאנטישמיות היהודית, אבל הם קוראים לזה בשם חדש. מה קרה? זה בדיוק התהליך התיאולוגי הזה. זאת אומרת, מדינת ישראל מצליחה, זה בעיה. אבל בעצם את מי שונאים? את היהדות, את היהודים. הם רק מסתירים זאת על ידי איזה נימוקים כאלה חכמים. לא, אין לנו שום דבר נגד היהדות, יש לנו, אבל כמדינה אתם מתעללים בפלסטינאים, אתם כובשים וכו' וכו'. זה סתם הסתרה של השנאה האמיתית ליהודים. אגב, אם יורשה לי, דילמה זהה קורית אצל המוסלמים, זה מאוד מעניין. למעשה, האסלאם נמצא במשבר שאנשים לא כל כך יודעים עליו, רק חוץ מאלה שממש עוקבים ובקיאים, כי בעיניהם, למרות שכתוב בקוראן על בני ישראל, על בני ישראל, ולא מדובר שם על פלסטינאים למשל, לא מדובר על ירושלים, לא מדובר על כל זה, אבל הם אומרים כן, זה מה שהיה פעם. העובדה, וזה כבר לא היהודים של היום, העובדה שפתאום היהודים חוזרים לארץ ישראל,
ופתאום מקימים פה מדינה, ופתאום יש ריבונות יהודית משבשת להם את, את כל התפיסה, והם נמצאים למה, במשבר. למה? מה התפיסה? כי הם חושבים שמה שהיה פעם כבר לא יחזור. זה שפעם היו יהודים ששלטו בארץ ישראל, בני ישראל וכל זה, זה היה. אבל בקוראן כתוב שהמדינה היא של היהודים. הארץ שייכת לבני ישראל, זה נכון. אבל לבני ישראל זה לא היהודים של היום, זה משהו אחר. ועצם העובדה שפתאום אותה, ולכן הם חשבו שזה נגמר. זה פעם היה, זה לא, זה שזה כתוב שזה שלהם, זה לא אומר שהם יחזרו לשם. ופתאום זה קורה שהם חוזרים, הם נמצאים בקונפליקט אדיר. איך אתה מיישב את הדבר הזה? ואנחנו מתחילים לראות, אגב, סנוניות קטנות, סימנים פה ושם, כל פעם איזה צץ, איזה איש דת מוסלמי שמודה באמת. ואיזה בכיר בסעודיה, או איזה בכיר בעיראק, או איזה בכיר בלבנון, שאומר זה נכון, ואנחנו צריכים להתחיל להבין, אנחנו צריכים לקבל את הישות היהודית, את מדינת ישראל, ואנחנו צריכים לחיות עם זה בשלום ולהשלים עם זה, וזה בדיוק הקונפליקט. אפילו הופעת אל-קאידה ודאש הם חלק מהקונפליקט הזה, כי הם מתרוצצות בתוכם כיוונים מנוגדים, וככל שהם מתעמקים בעניין, הם מגיעים למבוי סתום. הרי מה זה אל-קאידה ודאש? זה ניסיון של להגיע לפונדומנטליזם המוסלמי, לצורה הכי רדיקלית, לנקודה הכי יסודית. וברגע שמגיעים לשם, פתאום זה מתנגש להם עם קיומה שמדינת ישראל מצליחה ומסגשגת. אז הם פיתחו איזושהי תיאוריה, שאורי אבנרי אגב היה אחד מחסידיה, שזה כמו הצלבנים, זה ייגמר תוך 100 שנה. אנחנו. כן, אנחנו כמו הצלבנים. אבל זה לא יקרה, הם יודעים זה לא יקרה, ולכן נמצא בקופליקט. העניין הוא שזה כן עלול לקרות, ואנחנו, זה קרה כבר פעמיים, היו לנו שני חורבני בית, ואני רוצה לפנות לגבריאל, אתה דיברת על הגדה ש... כנראה שכל ילד בחינוך הדתי מכיר, ואני הכרתי רק אתמול, זה האגדה על קמצא ובר קמצא. ספר לנו, קודם כל, ספר לנו בקצרה על האגדה הזאת, ו... זה סיפור, זה לא אגדה, זה סיפור שקרה. לא, אני לא מסכים שזה קרה, השמות שם בדויים, קמצא ובר קמצא זה לא שמות של אנשים אמיתיים. הז'אנר הזה נקרא אגדות חז"ל, והוא נמצא בסוף מסכת גיטין, וזו סדרה של אגדות שכולם, המכנה המשותף של כולם, השם של כולם, זה אגדות החורבן. וזה מאוד מאוד מעניין לראות כיצד האגדות החורבן מתחילות, מה הן מבטאות, וזה בעצם ניסיון, מבחינה היסטורית, של אמוראי בבל, בראייה של 300-400 שנה לאחר האירועים, אחר החורבן. לתאר מה קרה. אבל לפני שאני אספר מה קרה, כולת הסיפור של קמצא ובר קמצא, כמה הנחות יסוד שיעזרו לנו לעכל את מה שקורה כאן. ראשית, חז"ל לא מתיימרים לספר סיפורים היסטוריים, כמו התורה בדיוק. כלומר, אגדות חז"ל זה לא מקור ללמוד היסטוריה, זה מקור רע מאוד ללמוד היסטוריה. אם אתה רוצה לדעת מה קרה, אז תלך להיסטוריונים הרומיים, בעיקר ליוספוס פלביוס, לקדמות היהודים או למלחמות היהודים, ושם תלמד את העניין. אז מה כן חז"ל עושים? חז"ל משתמשים בגרעין היסטורי, שמות של דמויות וכן הלאה, או אירועים, מעצבים אותם מחדש, נרטיב, ספרותית, נרטיב. ויוצרים נרטיב, נרטיב. זה מדהים, כי זה בדיוק ג'ורדן פיטרסון, שלא מכיר כלום מזה, מדבר בדיוק על זה. טכניקה מקובלת בכל התרבויות בעולם, ואני אגיד עוד שני דברים מאוד מאוד חשובים. אני אשאל אותך, גלי, מי מלמד היום את אגדות חז"ל בדרך הטובה ביותר, המורכבת ביותר והנכונה ביותר? מי מלמד את אגדות חז"ל? חז"ל? לא, בארץ אפשר ללמוד אותם בשלוש מערכות. מערכת החינוך הפורמלית, עולם הישיבות נקרא לו בגדול, ועולם המדרשות המכונות חילוניות. אני שונא את הביטוי חילוני, שונא את הביטוי דתי, אין כזה דבר, אבל נקרא להם לצורך הדיון. אבל עובדה שזה מייצג משהו. הוא השתלט עלינו, זה השתלט עלינו. עובדה שזה מייצג משהו. לא, זה השתלט. לא, לא מייצג שום דבר, מייצג שנאה ורוע. אז אוקיי, מי? ובכן, התשובה היא המדרשות. החילוניות. הם מלמדים את אגדות חז"ל נכון. למה? מה קרה? במשך מאות בשנים לימדו אותם בדרך של אורתודוקסית רגילה, מסורתית, ויש מאות פרשנים המוכרים, הרב קוק, בעניה המרשה וכן הלאה. אבל עד לפני 5 שנים חי יהודי מאוד מאוד יקר שקוראים לו פרופסור יונה פרנקל ז"ל, שהוא העמיד דור שלם, דורות שלמים של אנשים שמנתחים את אגדות חז"ל בדרך ספרותית. אז בוא נעבור, אוקיי, אז בוא נעבור ישר לניתוח שלך את... והניתוח...
למה ספר לנו רגע, ספר לנו רק את העלילה בקצרה, בגלל שלא כולם מכירים את קפקא וברקאי. את הגרעין, את הלוז. האגדה אומרת ככה, שאדם אחד, נקרא לו לצורך העניין בעל הסעודה, עשה סעודה בירושלים הנצורה, חודש, חודשיים, לפני החורבן. והוא שולח את שמשו, את משרתו, לשלוח, לקרוא לחבר שלו, שקוראים לו קמצא, אבל הוא הלך וקרא לחבר השני, שהוא לא חברו, אלא שונאו, שנקרא בר קמצא. כמו בהערת שוליים, התבלבלו בגלל שם דומה. כן. בדיוק. הגיע, ירד, ברוב טובו. הם היו ביריבות קשה מאוד, שנייה. והוא מוצא בפנים את בר קמצא שיושב בסעודה, והוא אומר לו, מה אתה עושה כאן? אני מקצר. צא. אמר לו, אני מוכן לממן את סעודתי. לא, אמר לו, תלך מפה. ברור, צא. השיר רצה לגרש אותו, והיו שם עוד הרבה אנשים. כל השירי העיר. כל גדולי העיר היו שם. זה, אל תזרקו דברים שלא ברור מי היה שם, כי זה לב העניין. תלמידי חכמים. האם ישב שם תלמידי חכמים, מי מהם ישב, או ישב שם אחד בשם רב זכריה בן אבקולס, שהוא הגרעין של הסיפור. זה רכילות מלפני... לא, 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 אני אוהב את הדייקנות שלי. לא, לא, זה חלק מהסיפור, זה לא רכילות לחלוטין. לא הועילו לו כל הצעותיו הכלכליות, לקח אותו וזרק אותו החוצה. אותו בר קמצא הלך ואמר לקיסר, אני הולך ומלשין, כיוון שפגעו בי. הלך לקיסר, אמר לו, מורדים בך. אמר לו, איך אתה יודע שמורדים בך? אמר לו, תשלח איתי קורבן, ואתה תראה שהם לא יקריבו אותו. הקרבת הקורבן כל יום של הקיסר, גם לגויים הוא ביטוי, הוא ביטוי לכך שהם מקבלים של נאמנות, נאמנות לקיסרות הרומית. ולא היה אכפת להם עקרונית להקריב. לא, לא, מותר. זה גם בהלכה יהודית מותר להקריב. אם הקורבן כשר, מותר להקריב לגוי גם. לא פגום, אין בעיה. אבל מה עשה אותו? הלך ופגע בקורבן באופן שלפי השולחן ערוך שלנו. פסל אותו. לפי השולחן ערוך הרומאי, לא פסול. חז"ל אומרים שהוא פגע או בשפתו או בעינו. כאן מתחיל הסיפור. והמשפט המפתח אומר שחכמים חשבו להקריב את הקורבן, סבור רבנן לקרו ומשום שלום מלכות. מה זה סבור? כלומר, הם עשו דיון פנימי, סנהדרין, והחליטו, יש... למרות הפסול, למרות... בכל זאת להקריב. למה? משום שלום מלכות. ואז הגיע מנו ווי, טנה, ראש הסנהדרין לפחת הגרסאות, שקוראים לו רבי זכריה בן אבקולס, ואומר להם, יאמרו בעלי מומים קריבים לגבי המזבח? איך אתם מקריבים? מה, יגידו שאנחנו מקריבים בעלי מומים? אז אמרו, טוב, אז בוא נהרוג את השליח. סברו למיקטלי. אמר להם, מה פתאום? יגידו שמטיל מום בקודשים יהרג? וכאן נגמר הסיפור. אז יש לי שאלה אחת מבחינת הסיפור הבלשי. כשהסנהדרין התכנסו להחליט אם כן או לא לעלות עולה, אז הם ידעו שזה אמור להיות... כן, כן. ודאי, ראו שיש מום. זה בא מהקיסר. לא, לא, לא. זה בא מהקיסר. הם ידעו... שזה אמורה להיות ההוכחה לכך שהם מורדים ודאי, במלכות? ודאי, ודאי. לידעו עוד... הכל. לא, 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 רגע, מה? שזה מורדים כן, במלכות? כן, כן, שהם מורדים כן. במלכות? שאם הם לא יקריבו, זה עלול להתפרש. שאם הם לא יקריבו. כן, ודאי, ודאי. אוקיי, כן, אז כן, עלול להתפרש. כן. אוקיי, הבנתי. כן. אז בוא... שהם ממרים את פי השלטון, את פי ה... פוגעים בכבוד ה... פוגעים בכבוד המלכות. אז השאלה הייתה ככה, האם לעלות עולה למרות ש... קורבן. למרות שהוא פגום, ולכן זה אסור מבחינת ההלכה. או להרוג, או להרוג את בר קמצא. לא, לא את בר קמצא. כן, זה בר קמצא. בר קמצא, השליח שעולל את כל הדברים האלה, או להתפשר על ההלכה לטובת... אין להתפשר. גלי, אין להתפשר. זה מצב בינארי. אין לך עוד אופציות. אני בכוונה למדגיש זאת, כי זאת הבעיה. או להקריב, או להרוג. הבנתי. מה אתה יכול לעשות? רגע, להרוג אפשר תמיד. אתה שליח. גם ככה וגם ככה אפשר להרוג אותו. אבל תוך יום יומיים צריך לסגור את הפרשה הזו, להחליט מה עושים. אז להרוג אותו כאילו שודדים, תפסו אותו בדרך, וזהו, עומד, לא הגיע, ואין בעיה. הוא אומר, תגידו, אנחנו הקרבנו, אבל בעצם לא הקריבו, והרגו אותו. הבנתי, להרוג את השטינקר. אוקיי, זה דרך אגב רעיון מצוין לגבי כל מיני אנשים שנמצאים בפייסבוק. לא שמעתי. תצנזר, תצנזר. עכשיו... זה לא העניין. הסיפור מסתיים במילים של רבי יוחנן. אמר רבי יוחנן, שימי לב, עין ותנותו, הענבה של רבי זכריה בן אבקולס, שימי לב, לא פחות ולא יותר, החריבה את ביתנו, שרפה את היכלנו, והגליתנו מארצנו. טהרנות. העמיסו על רבי זכריה בן אבקולס את הכל. לא רק חורבן הבית בבית המקדש, גם את הגלות.
מה בחר, מה עשה רבי ישראל בן חנינא מפקולס? הוא פתח את השולחן ערוך, אמר להם, חבר'ה, להרוג אסור ולהקריב אסור. מה העניין פה של רבי ישראל בן מפקולס? עכשיו תני לי 3 דקות ברציפות לדבר, כי יש פה נקודה מאוד מאוד חשובה. כשלומדים את ההגדה הזו, מתחילים ישר מהסיפור כמו שאת התחלת. וזו טעות חמורה מאוד. כי ההגדה לא מתחילה בסיפור, ההגדה מתחילה במשפט הבא, שהוא לב העניין. אמר רבי יוחנן, אשרי אדם מפחד תמיד, ומקשה ליבו, ייפול ברעה, הקמצא בר קמצא חריב ירושלים, התרנגול ותרנגול תחריב תורמלקה, השקה דריספק חריב בתר, זה העניין. מה אמרת עכשיו? תסביר. או, אני אסביר. תסביר, זה כבר היה ארוך. תראי. זה היה בעברית, זה היה בארמית. חלק בעברית, חלק בארמית. רוב המאזינים שלנו הם ברובם לא דוברי ארמית. אני אסביר. גם אני בקושי, אבל קצת אני מבין. אני אסביר. הז'אנר הזה של האגדות נקרא אגדות פרשניות. נניח שאני אנסה להסביר לך איזו תובנה לוגית, משל. פילוסופית, משל. לא, ואת לא מבינה, אז מה אני אומר לך? גלי, את לא מבינה? אני אספר לך סיפור. איזה מקסים, אני בסדר? משל. כן. זה הרעיון. הוא מביא פסוק שיש בו קושי, כן. ואז הוא אומר, אתה לא מבין מה הקושי ומה הפתרון? בוא אני אספר לך סיפור. ואז הוא אומר לנו חידת חמיצר. קמצא בר קמצא, בגלל קמצא בר קמצא חרבה ירושלים, בגלל תרנגולת תרנגולת חרבה טור מלכה, זה הר המלך, שם של הר הבית. יישוב גדול ליד הר הבית בירושלים, פאתי העיר. אצק כתב על זה, זה שיר נדמה לי, אורי צבי גרינברג. נכון, והשקה דריספק זה יצול העגלה, מחבר בין שתי הגלגלים. נשבר. המות, בגלל המות הזה חרבה ביתר, שזה בכלל אירוע שמתרחש 60 שנה לאחר מכן, בבר בר כוכבא. חכמנו בעצם המציאו את, את תורת הכאוס של ברפרוף פרפר אחד באונטורס, יוצר רעידות אדמה. אפשר לומר שזה תורת הכאוס, אבל בעצם יש פה רעיון הרבה הרבה יותר עמוק. כלומר, הם לוקחים איזה מוטיב, איזה מרכיב, שנראה שולי לחלוטין. בדיוק. מה זה קמצא בר קמצא? מי אלה בכלל? אין בכלל דמויות כאלה. אין אנשים. מי יקרא לבן שלו קמצן או לאבא שלו קמצן? אין כזה דבר בכלל. וגם יותר מזה, אוקיי, בגלל בר קמצא שהוא חרבה ירושלים, אבל מה עשה קמצא? קמצא בכלל לא יודע מהסיפור, הוא בבית. נכון. אבל בגלל שניהם חרבה העיר. נכון. אז מה הרעיון כאן? שנית, אתה התחלת את הסיפור ואמרת שבגלל קמצא בר קמצא חרבה ירושלים, ובסוף קינחת ואמרת, לא, לא, לא. רב סבא נפקולא שחרב את ירושלים, תחליט. קמצא, ברור שהעניין מכוון, וצריך להבין אותו. יש פה איזה ניסיון, מוסר, זה ניסיון לתת לקח ומוסר לעם. אבל לדעתי גם יש כאן עוד משהו, יש כאן את הדטרמיניזם הסיבתי, המכני, שאני חושבת הרבה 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 שנים לפני שניוטון הפך אותו לגורם הסיבתי העיקרי, זה לא, בדרך כלל, אני, הכל בגלל מסמר קטן. הכל בגלל מסמר קטן, זה שיר נחמד, אבל זה לא היה מובן לכאורה בעמים האחרים שיש שרשרת דטרמיניסטית שגורם סיבה ותוצאה. בסדר, ימי הביניים, על מה אנחנו מדברים עכשיו? הרבה יותר מוקדם. רק מאז ניוטון נכנס ממש ברצינות העניין הזה של הדטרמיניזם המכני, עד ששכחנו שיש גם דברים אחרים. אבל באמת יש כאן, יש כאן עומק פילוסופי שאני מוצאת אותו. אני בורה לגמרי בכל ההגות היהודית. אני הייתי צריכה ללמוד את כל הפילוסופיה של האחרים, רק בשביל להידהם, למצוא כאן בסיפור קטן, שכבר כאן יש דטרמיניזם, ואני לא אקטע אותך יותר. לא, לא, תמשיך, זה בסדר גמור. אני רוצה להתחיל מההתחלה. אמרנו שכאשר יש פסוק ויש בו קושי, אז האגדה פותרת את הקושי. את זוכרת שלמדנו, לא, את אמרת שאת לא באה מהתחום, אבל אתה זוכר, שלמדנו את רש"י, או בתנ"ך, או בתלמודים, אז המורים תמיד שאלו, מה קשה לרש"י? זו השאלה הבסיסית. כלומר, רש"י אף פעם לא אומר מה הקושי שלו, הוא נותן את הפתרון, הוא נותן את התשובה, הוא לא מציג את השאלה. הוא לא מציג את השאלה. זאת אומרת, אם אתה... אבל למה התעוררה השאלה? מה הייתה השאלה? לעומת, למשל, נכדה בעלי התוספות, שמציגים גם את השאלה וגם את התשובה. אז זו השאלה המרכזית במערכת החינוך הדתית. מה היה קשה לרש"י? כאן, באנלוגיה, מה קשה לפסוק?
מה זה? מה הבעיה בפסוק הזה? מה הפסוק הזה אומר? אשרי אדם פחד. אגב, זה הפסוק שפותח את כל אגדות החורבן. הוא מסביר את כל מה שעם ישראל עבר. אז אוקיי, אז אשרי בעצם, אדם בעצם מפחד תמיד. הקושי... אשרי אדם מפחד תמיד. אשרי אדם הפסוק. מפחד תמיד, הוא מקשה ליבו יפול ברעה. מה הקושי כאן? נורא פשוט. יש פה שני צדדים של המשוואה, נכון? אשרי מלשון מאושר, טוב מאוד לפחד, אל תקפוץ לבריכה לפני שתדאוג שיש מים. טוב, מה... תפחד קצת, מה הבעיה? ומקשה ליבו. מצד שני, מקשה ליבו הפול ברעה, קשיות הלב, זה לא טוב, אל תהיה עקשן יותר ברור, מדי. ברור, איפה הוא חידה פה? אז מה הקושי לרשי? אז מה הקושי? זה לא רשי, זה רבי יוחנן, זה פסוק ממשלה. אז מה הקושי כאן? הקושי כאן הוא הקושי שמסביר את כל מה שקרה לעם ישראל מבחינה היסטוריוסופית. וכיוון שאת אמרת, דיברת קודם על דטרמיניזם ועל סיבתיות, אני אגיד לכם מה הקושי ואתם תגידו לי מהו. עוד אחת פה, זה כל הקושי. אני אגיד אותה בהדגשה. יש את האות, את האות השביעית? אשרי אדם מפחד תמיד, הוא מקשה ליבו יפול ברעה. הוו. הוו. למה? מה הקשר בכלל? פחד, ההפך שלו... יש תקבולת. אומץ, יש אין פה, זהו, שאין פה תקבולת. כי פחד, ההופך שלו זה אומץ. ו... יש פה צירוף של שני ניגודים, או של יש שני... יש פה צירוף של שתי אמירות שלכאורה אין ביניהם שום קשר. פחד זה, זה אומץ לב. זה, וקשיות לב, זה רוח, זה מורח לב. זה מורח. אז מה, תראו, אני אגיד עוד איזה דבר. רכות לב בעצם. רכות לב. אז בעצם יש כאן כאילו, יש כאן, מצד אחד אומץ לב זה טוב, מצד שני, אומץ לב יותר קשיח רע. אה, זה כבר פרשנות שלה. היה רך ככנה, זה מצוין. ואל תהיה קשה כאלו. מורח זה רך, וקשות זה קשה. אז יש לך כאן אומץ לב, אומץ לב, ואומץ לב קשה מדי, אז... מצוין, ואיך את לומדת את זה מהאגדה הזו לדוגמה? בכל האגדות, אני שמץ מושג, אני פשוט ניסיתי להבין את זה מה... זה נפלא, אז כדי שלהסביר את העניין, עוד דקה אני רק אסביר, כולם מכירים את הרעיון של הרמב״ם של דרך המיצוע, נכון? בוא לא נניח שכולנו מכירים. לא, לא, זה שביל הזהב, כולם יודעים על זה. שביל הזהב, אבל מה שאנשים לא יודעים... השביל הזהב זה אריסטו. נכון, לגמרי. מה ההבדל בין אריסטו לבין הרמב״ם בנושא הזה? יש עוד המון הבדלים. לפי אריסטו, יש תכונה טובה ויש תכונה רעה. ואתה צריך ללכת באמצע. לפי הרמב״ם אין תכונה טובה ותכונה רעה. כל תכונה... אין תכונה טובה. בגלל זה, איך שאמרת שאומץ זה טוב, רציתי להגיד לך, אין דבר כזה תכונה. לא בגלל אריסטו, ג'ורדן פיטרסון. אבל הוא באמת משכנע. אין באמת, כאילו, כל תכונה היא נכונה לדבר מסוים, והיא לא נכונה לדבר אחרת. מה שהרמב״ם לא ידע, וגם עם כל הכבוד אריסטו לא ידעו, זה את תורת האבולוציה שאני מאוד אמונה עליה, שאומר, אם הגענו עד הלום, כאילו כבעלי חיים ואחר כך כבני אדם, עם תכונות מסוימות, סימן שהתכונות כולם הכרחיות, כולל כעס, כולל שנאה, כולל כל התכונות, כל תכונה... למה את אומרת שהרמב״ם לא ידע זאת? אוקיי, סליחה, סליחה הרמב״ם, פשוט לא ידעתי את הרמב״ם. אז אני אסביר רק מה הכוונה, מה הרמב״ם אומר. הרמב״ם אומר שכל תכונה היא אובייקטיבית, אתה לא יכול להגיד אם היא נכונה או לא נכונה. רק בקצוות, כאשר אתה לוקח את אותה תכונה לדוגמה. קמצה, אז יהיה לך קמצה. רגע, שנייה, שנייה, הקמצה. היחס לכסף לדוגמה, הוא תכונה, מה שאנחנו קוראים, אובייקטיבית. אתה לא יכול להגיד טוב, אתה לא יכול להגיד רק, כמו כל דבר בעולם, אבל אם תהיה קילאי מצד אחד, או פזרן... קמצה. כן. רגע, תכף נגיע לקמצה. עכשיו, אם אתה לוקח את הפסוק הזה, אז לפי הרמב"ם יש ככה, יש כותרת לסרגל, ויש קצוות לסרגל. הכותרת של הסרגל, שזה השם של התכונה, היא אינפדרנטית לחלוטין, היא אדישה, היא אין לי, לא. הקצוות שלה הם לא טובים. מה התכונה שמתוארת כאן? יש פה שני קצוות שהם לא נמצאים על אותו סרגל. ואז אני מגיע לפתרון שאת נתת. אה, באמת? כן. הפתרון הוא, ואני אדגים זאת באמצעות קמצא בר קמצא, שאם אתה הופך את הפחד לפחד משתק, אתה גולש לסרגל אחר של קשיות הלב. ולכן, אם שלמה המלך היה אומר לי את הפסוק הזה כשני פסוקים, הייתי אומר, אוקיי, פשיטה. אשר אדם מפחד תמיד זה נפלא, ומקשה ליבו יפול ברעה זה גם נפלא. אבל למה אתה מחבר לי ביניהם? אני לא יכול להפריד ביניהם, כי זה אותו פסוק, שבב החיבור. זה כל הקושי, שאתה גולש מפחד משתק לקשיות הלב. עכשיו בוא נראה איך זה בא לידי ביטוי בהגדה הזו. בואי נעשה רגע ניתוח של הדמויות בהגדה, יש שש דמויות. על פי הנוסחה הזו של אשרי אדם, בסדר? זה נשמע לי כמו ניתוח לוגי. לוגי לחלוטין, מה כן, זאת? אתה, זה הראש שלי, מה לעשות? זה יושב, זה עם הכחול יושב, הקמצן הזה עם הכחול יושב ליד ההוא שמגרש והשם ב... בוא, יאללה, בוא נעשה את הריבור הזה, בוא נראה כמה דמויות יש לנו, בוא נראה, יש לנו דמות בעל סעודה. בעל סעודה.
הדמות הבאה זה השליח. שליח, זה הטמבל שמתבלבל בין קמצא לגמצא. כן, קמצא. קמצא זה דמות אחת. קמצא, הוא בכלל לא קשור. שלכאורה לא קשור, אבל רבי יוחנן אומר שבגלל לא חרבה ירושלים, או על בר קמצא. בר קמצא כמובן. חכמים. חכמים. ורב סחריה בן אבקולס. רב סחריה. אז כמה דמויות? שש דמויות. אוקיי. עכשיו בוא ניקח בדמות הראשונה. בעל הסעודה. בעל הסעודה. יש לנו עכשיו שתי תכונות, עקשן ופחדן. מה הוא יותר, פחדן או יותר עקשן? עקשן. הוא עקשן, לכן הוא שייך לצד... למה פחדן? הוא לא פחדן, לא פחדן, הוא עקשן. הוא, עקשן. כן, הוא, הוא מציעים לו חצי סעודה, סעודה, צא מפה, הוא לא, הוא לא מוכן לוותר. זאת אומרת, הוא על הצד של הקשות. הוא, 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 הוא קשה, קשה. יש לו לב נגטיבי, קשה. שלילי. אוקיי. הוא מוחקים אותו. לב שליח. אלך. מה באשר לשליח? לגבי מה, קשיות או... כן. את אמרת שהוא התבלבל. איפה זה כתוב שהוא התבלבל? לא כתוב שהוא התבלבל. כתוב שהוא הלך להוא. כתוב שהוא הלך והביא אותו. אולי, סליחה, אולי, אולי הוא הביא אותו בכוונה כדי לעצבן את הבוס שלו, כי לא שינו לו מסורת בזמן. או ההפך. או ההפך, אולי הוא הביא אותו כדי לעשות שלום. הוא לקח על עצמו חירות. אז זה כמו שווייק, החייל האמיץ שווייק, שפתח את הכלוב של הכנרית, כי הוא חשב שהחתול והכנרית צריכים ללמוד לחיות ביחד. בדיוק, יפה. אגב, פרנקל זל מלמד אותנו. שאנחנו לומדים מהלקונות יותר ממה שכתוב. זאת אומרת, לומדים מה שלא כתוב יותר ממה שכתוב. זאת אומרת, הרי חזל יכלו לו, אמר, הוא התבלבל והביא את בר קמצא. למה לא כתוב התבלבל? לא כתוב. כתוב רק הלך וקרא לו. אז יש לי פה לקונה? תשלים. אתה הצופה? הנה, עובדה שאת השלמת, ואת אמרת, התבלבל. מנהל לך שהוא התבלבל. אז מה, יש פה פחד או... אז יש לנו כל פחדן, הוא בטוח לו. אז יש פה פחד או... אולי זה עקשן? אני לא יודע. זה okay. דמות לא ברורה. אבל הוא אחד הגורמים האחראים, בלי שום ספק. הוא, יודע, הוא מאוד אינסטרומנטלי. נכון. קארל יונג אמר שאם אתה לא מצליח להבין מה הסיבה שבן אדם פעל ככה, הבט בתוצאות וגזור את הסיבה לאחור. יפה, תלך אחורה. זה נקרא תכנות. מה שאמריקאים אומרים, follow the money. כן, אוקיי. תכנות דינמי. תחזור מכל. רקורסיבי, כן. Reverse engineering. Reverse engineering, בדיוק. אוקיי, עכשיו יש לנו את קמצא המסכן. הוא הדמות הכי מסכנה כאן. הוא בכלל לא יודע מה מתרחש סביבו, ובגלל לא חרבה ירושלים. תשאירי אותו לסוף, כי בלי הפתרון לא נדע להתייחס אליו. אבל הוא בהחלט, יש לו... נתחיל מזה, קוראים לך קמצא, ולא הולכת למשרד הפנים להחליף את השם שלך. דרך אגב, קמצא, ממה זה בא? זה קמוץ, זה גרוף קמוץ. יש כאלה שום קמוץ. עכשיו, יש לך כאילו קשיות לב, קשיות לב, כן. קשיות לב, זה משהו כמוץ. יש כאלה שאומרים קמצן, וזה גם בארמית, זה משהו אחר, אבל אני לא נכנס פה לכל האפשרויות. יש גם עניין של קומץ בבית המקדש, שמוכים את הגרגירי החיטה. אוקיי, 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 לא נלך על זה, יש לנו תוכנית, יש לנו רק שעתיים. נכון. אנחנו צריכים עוד לדבר. הלאה, אנחנו צריכים עוד לדבר. הלאה, מה יש לנו עכשיו? עכשיו יש, היינו בר קמצא. עכשיו בר קמצא. הוא עקשן או... סופר עקשן. הגעת בטעות לחתונה. מה תעשה? אתה תתעקש לשלם עבור הארוחה שלך, תגיד תודה רבה, סליחה, ותצא החוצה. אבל תראה. הוא מתעקש לשלם את הסעודה. כי הוא החלים אותו. בסדר. הוא הלבין את פניו ברבים. אז כל עוד זה בשקט, רק השולחן שלך יודע שאתה... תקום ותלך. תקום ותלך, מה אתה... אתה דאגת עכשיו שכל העולם ידע שאתה הגעת... לא, אבל תראה, לא, אתה לא יכול לספר את הסיפור ככה. אנחנו נתנו לנו כנתון באגדה, שאם הוא הולך... אז זה קצת כלימה. אין שם את האפשרות בהגדה להגיד, אוקיי, אז תלך בשקט, אז תעשה כאילו... יש, כי ההגדה לא מתעסקת בזה. בוודאי. הנה, הוא אמר לו, מהי בעית אחר? קום פוק. אבל הוא אמר את זה בארמית, אז הוא לא הבין. אגב, דיברו ארמית. הם הבינו רק ארמית. עברית הייתה הצפה שנייה. מה זה קום פוק? צא. כל עוד שזה בשקט ביני לבינך, נפיק, סגור עניין. אבל הוא מתעקש, אומר, אויל ואתה, באתי. תשאיר אותי. וזה אגב מאוד, תכונה מאוד אנושית. אדם כבר נמצא, הוא לא רוצה לעזור, הוא רוצה להישאר. נמשיך. הוא כבר עבר לסגנון אחר. זאת אומרת, הוא עקשן ללא שום ספק. כן. הלאה, חכמים. רגע, יש לו עוד דבר, הוא אחר כך הולך לרומאים. ודאי. רגע, זה. שם זה לא עקשנות, שם זה שטינקריות. פה זה זדוניות, זה מעשה זדון. אבל זה תוצאה של חכמים שיושבים בשקט ולא מגיבים. לכאורה. כן. הגענו לשתי הדמויות האחרונות. חכמים. מה הם חכמים? הם עקשנים או פחדנים? פחדנים. מה הם עשו? מה התפקיד שלהם? הם שתקו. הם לא מיחו. הם לא מיחו. אבל אם הם היו בארוחה, אם הם היו באירוע, אז הם היו צריכים להגיד, נו חבר'ה, כאילו בואו תכניסו אותם כבר, למה אנחנו עושים כזה עניין, נכון? בגלל שנאת חינם הרי יחרב עוד מעט בית המקדש. אני רוצה להגיד לכם את הניסוח בארמית, כי בלי זה אי אפשר להבין את הסיפור. איך בר קמצא הבין את השתיקה של החכמים. והוא אומר, הואיל ו...
ויתבו רבנן, ישבו רבנן, ולא מחו בה, ולא מחו בו, במי? בבעל הסעודה, שמע מיניה, זה מסקנה, מבחינתך, מסקנה לוגית, ניחה להו. מה זה ניחה להו? ניחה להם. נוח להם, טוב להם. מה זאת אומרת נוח להם? תגיד, אולי לא נעים להם, אבל מה זה נוח להם? צודק. מבחינתם, נוח להם פירושו של דבר, הרי הם חכמים, חבר'ה, זה גדולי העולם, מה זאת אומרת? הרי נאמר על אדם שפוגעים בו, מלבין פני חברו ברבים. כאילו שופך דמים. שופך דמים, מה זאת אומרת? חכמים יושבים ושותקים. סימן שבשיקול הדעת שלהם, נניח לצורך העניין שבעל הסעודה היה תורם, של כל ישיבות ההסדר של אז. בדיוק. אז מה לעשות? לתת לבר קמצא להיפגע, לתת לבר קמצא להיפגע, ולאחר מכן לסדר את העניינים, או לפגוע ב-2,000 תלמידים שישארו מחוסרי מזון, לצורך העניין. וזה מה שנקרא לא מחובק דניחה לו. זאת אומרת, ההכרעה שלהם היא לא הכרעה סתמית אגבית. אז אני רוצה להגיד לך, יש היא כאן... היא הכרעה מכוונת. יש כאן מתכננת. מה שנקרא בגידת האינטלקטואלים. יפה. כמו שאנחנו רואים היום את כל, את כל האנשי הרוח והאנשים האלה, שלמשל יודעים ש... זו דעתי, זאת הפרשנות כמו שלי. כמו הסופר הזה, קוראים לו? שאמר שזה שאהוד ברק היה ב... גרוסמן, דוד גרוסמן. אבל הוא יכול להפיל את נתניהו, אז זה בסדר. ויותר מזה, איפה כל האנשים שמבינים במשפט ויודעים שאין כאן דמוקרטיה, ושהשיטה של אהרון ברק היא שיטה לחסל את הדמוקרטיה לגמרי. מה היית עושה, גלי? מה? מה היית עושה במקום חכמים? 2,000 תלמידים חוסרי לימוד מול פגיעה של אדם ככל שתהיה, שאפשר לסדר אותה לאחר מכן. מה היית עושה? אוקיי, אז יש כאן דילמה שהיא גם דומה לדילמה של התפשרות עם לעלות לעולה או לא. קורבן. אז בוא נשאיר את זה. יש כאן דילמה. אבל יש כאן, מה שאם כפי שאתה הצגת את זה, יש פה מצב של בגידת האינטלקטואלים. יכול להיות שלאינטלקטואלים יש סיבה טובה לבגוד. זו הגדרה שלך, אני לא אומר, אני משתמש בלשון של בעל ההגדה. ובקמצא קורא לזה, דלא ניחא להו. זאת אומרת, לא נוח להם להתערב. אם הם יתערבו... הם מסכנים איזשהו אינטרס. אז אני הייתי אומר, באיזה מובן אתם חכמים? הון שלטון. זה הון שלטון. יפה. במובן זה, שבכל צומת בחיים שלנו, בדיוק. אנחנו נוהגים אותו דבר, אנחנו תמיד מכריעים בין שני ערכים, בין שתי דרכים, תמיד, זה תמיד בינארי. נכון, יש כאן דילמה. והדילמה היא דילמה אמיתית, אני כמעט בטוח ששלושתנו היינו נוהגים אותו, אבל זה כבר הבעיה. אבל לדעתי לא צריך לקרוא להם חכמים, זאת אומרת, אם אתה... לא, הם חכמים כי הם תלמידי חכמים, הם אלה שיודעים את התורה, הם אלה שיודעים את החוק. אז אדרבה, אז אני אגיד לך מה, אם היה שם בור כפרי, נניח היה והיה גם, היו שם חבורה של בורים כפריים, שהיו יושבים בסעודה, יודעים פחות או יותר שאין מלבינים, אין מלבינים פני חברו ברבים, ובכל זאת היו שותקים בגלל שכדאי להם ונוח להם, אז ניחא, היינו אומרים להם שאולי יום אחד הם ילמדו ויהיו תלמידי חכמים, הם ידעו יותר טוב, אבל תלמידי חכמים, כמו האינטלקטואלים של היום, על זה חרבה ירושלים. הם כבר עבודים, כי הם כבר עבודים, כי הם כבר יש להם את כל הידע, ועדיין מתנהגים ככה. ועדיין אני עומד על דעתי שזו איננה הבעיה. אוקיי, בואו נעבור הלאה. יש לנו חכמים עכשיו. רגע, חכמים מה הם? עקשנים או פחדנים? בואי נמשיך רגע, מה מספר ההגדה? הם פחדנים, לגמרי פחדנים. תראו, א', הם שתקו, ב', הם סברו להקריב. למה הם סברו להקריב? כי פוחדים, אמרו משום שלום מלכות. שנית, ברב סחמן, הם אמר להם להרוג? לא. להקריב? לא. הם לחלוטין בצד החיובי. הם אשרי אדם מפחד תמיד. אבל אשרי אדם מפחד תמיד, זה לא יכול להיות, כבר החלטנו שתכונה לא יכולה להיות אחת, לא יכולה להיות חיובית תמיד. קדימת המאוחר, זו המסקנה. אבל מה שניבט מהסיפור בקריאה ראשונה, שחכמים בצד החיובי של העניין. זאת אומרת, הם היו פוליטיקה, הם ריאל פוליטיק כזה. בדיוק, ריאל פוליטיק. אוקיי, הלאה. אז בואו, עכשיו יש לנו את רבי. ויש לנו את חבר סחר בן אפקולס, שהוא ממש שיא הפחדנות, כי מה אומר להם? ממה הוא פוחד? הוא, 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 הוא דואג לשולחן ערוך היהודי. תזכיר לנו מה הוא עושה רגע. הוא זה שביא את ההלכה. הוא אמר להם, תראו, אם אתם תהרגו, אז יגידו שכל מטיל מום בקודשים יהרג, ואם אתם תקריבו, יגידו שמותר להקריב קורבנות שיש בהם מום. לא, לא, וגם אם תרצחו, אז אתם עוברים על לא תרצח של הסרטדיבלו. יגידו מטיל מום, אני משתמש במילים של ההגדה. אז הוא היה פשוט לגמרי נוקשה. הוא לגמרי פחדן. למה? כי הוא מפחד. הוא לא מכריע. הוא לא מכריע לו לגמרי. לא אמור להכריע, מי שאמור להכריע זה חכמים. אז למה הוא פחדן? הוא מציג את המצב, את התנועה. ממה הוא מפחד? הוא מפחד שההלכה היהודית תשתנה לבלתי עקר. בוא נמצא שורש העניין. יש כאן...
לי, אוקיי, ככה. כל מה שאתה תגיד על הסקאלה של בין פחדן לבין נוקשה, כל אחד יכול לפרש אחרת, תלוי באיזה קונטקסט הוא מכניס את זה. זאת הטענה שלי נגד הדיאלקטיקה המטריאליסטית. כי זה לוגיקה, כשיש לוגיקה דיאלקטית, אז... אגב, דיאלקטיקה זה מילה מכובסת להגיד שזה אני לא אומר שום דבר. לא, להפך, אתה אומר הכל. לא, לא, יהיה. אתה אומר הכל, אתה לא אומר שום דבר. נכון, נדבר על זה אחר כך. אבל זה נכון, תלוי בקונטקסט, כי אתה יכול להגיד או שהוא פחדן כי הוא פחד שכל ההלכה טיפול, או שהוא קשה לב כי הוא התעקש על כללים נוקשים ושכח לגמרי שצריך, מדובר בבני אדם. או שהוא היה אמיץ כי לא היה אכפת לו שבית המקדש יחרב, כי אם הוא היה חכם מספיק והיה צריך לראות את הבאות על דטרמיניזם שאנחנו כבר החלטנו, אנחנו כבר הכרענו שקיים כאן. מי לדעתך, גלי, בקריאה הראשונה של הסיפור, בלי ניתוח מעמיק, מי פה הגורם האחראי לחורבן? הרי יש פה שש דמויות. לדעתי זה סיפור נפלא על ככה שכל אחד פחות או יותר... רשומון. עושה... תורם את חלקו. עושה את החלק שלו. זה הכל מצטבר. חוץ מבר קמצא שהלך ועשה בכוונת מכוון, אז חוץ ממנו... תדרגי את האחראים. מי האחראי מספר אחד? אני לא נכנס לזה, כי אני יודעת שאתה תהפוך לי את זה, כי אתה מומחה ללוגיקה. לא, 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 ממש לא. אותו בר קמצא שהלך ופגם בקורבן. אז יש בו זדוניות... אז אם ככה, רגע, אני פונה למאזינים שלנו, אני פונה למאזינים שלנו, ואם אתם רואים אותנו עכשיו בפייסבוק, תכתבו אתם. מי הכי אחראי? בעל הסעודה, שליח, קמצא, בר קמצא, חכמים, ורבי, איך קוראים לו? סחרא בן אפקולס. סחרא בן אפקולס. רבי סחרא בן אפקולס. בוא נשאיר את זה פתוח. נו, אז מה התשובה? אתה רוצה לענות? אתה רוצה לענות? ודאי שאני רוצה לענות. יש לנו עוד 11 דקות, אני גם הוכיח את מה שאני אמרתי. לפני שאני אענה, מי אמר את המשפט הנוראי שאינוויתנותו של רבי סחרא בן אפקולס? רבי יוחנן. איך יש לך אומץ? אגב, מדובר לא רבי יוחנן בן זכאי שאמר תליתן חכמיה, אלא רבי יוחנן חברותא של ריש לקיש. כן, שהוא בא יותר מאוחר. האיש הכי יפה בעולם. המדרש מאשים את ה... הוא היה האיש הכי יפה בעולם, אגב. זה רבי יוחנן, הוא היה יושב מול המקווה, שהנשים יראו אותו וייוולדו להם ילדים יפים. והוא לעצמו, מתו כל הילדיו, נשאר רק עצם אחד אליהם, אבל תעזור רגע את רבי יוחנן. הוא אומר זאת, איך... מה יש לכם שם בסיפורי האגדה? זה נהדר, נהדר. איך יש לו אומץ להעמיס על כתפי רבי סחרא בן אפקולס, שהוא גדול ממנו בתורה, ראש הסנהדרין, איך יש לך אומץ להעמיס, לא עליו, על הענווה שלו? מה זאת אומרת? התכונה חיובית. הענווה שהחריבה את ירושלים וגילתה אותנו? איזה מין משפט הוא זה? מה עוד שאתה התחלת את הסיפור ואמרת שקמצא בר קמצא אחראים? עכשיו אתה מסיים בסוף ואתה אומר, אז זה הפתרון של מה שאתה אמרת קודם. מה הפתרון? והאגדה, אומר יונה פרנקל, מבארת את הפסוק, את הקושי בפסוק, ואז נוצרת אינטראקציה. ושוב אתה חוזר חזרה אחרי שהבנת את הקושי בפסוק ואת הפתרון שלו, וקורא את האגדה מחדש, פתאום אתה מבין אותה אחרת. ובכן רבותיי, מי שאחראי לחורבן זה חכמים. כמו כל האגדות, הן כולם מחתרתיות, כולם מסתירות איזה אמת פנימית שקשה להגיד אותה בקול, ועכשיו אני אפתור, רוב מאזיננו לא יודעים את מה שאני הולך להגיד כאן הרגע. אז רגע, אנחנו, נשאר לנו 10 דקות. לא, אני רוצה לשמוע, לא, לא, אני לא. כבר סקרן. אתה סקרן, בסדר, אבל אנחנו נעצור את זה בקליפהנגר. בקליפהנגר. כן. זהו, אנחנו רוצים כאן, להסקה? יש לנו כאן חידה בלשית. אוקיי. אז אנחנו נחתוך את זה כאן, ואנחנו נתחיל לשאול אותך, מה שאתה סיפרת לי בעניין, אנחנו משאירים את האגדה הזאת, אנחנו חוזרים אליה. באוויר. וספר לי קצת על מה הקשר בין תשעה באב, קולומבוס. לא, לפני זה כמה מילים דיברנו על העניין ההיסטורי, של מה קורה שם בעצם, או שאתם רוצים שנדבר. לא, מה שאתה רוצה. אני חושב שהרקע ההיסטורי הוא מאוד חשוב. תת באב הוא תאריך שחוזר על עצמו לאורך ההיסטוריה של עם ישראל. וזה הדבר המיוחד והמפחיד גם בו. אנחנו רואים אותו בעליל בשניים לפחות מקרים שהם מתועדים, שזה חורבן בית המקדש שמתרחש בתת באב וביוד באב, אגב הוא נגמר ביוד באב, לכן יש אנשים שממשיכים את מנהגי הבילות עוד יום, עוד לפחות אם זה היה שבוע באב, אז זה היה תמיד, כי כל פעם היו מיוצמים, מתים, ואז היה מוות המוני כל שנה. עכשיו, האירוע השני שמתועד היסטורית זה
גירוש ספרד, שקורה בדיוק בטבע. דיברת על חטא המרגלים, דיברת, כן. כן, יאללה. 40 שנה שכל תשעה באב נכנסים ובודקים אם הוא מתעורר בבוקר או לא. זה חטא המרגלים, זה כמו אלה שהולכים לאום לספר שישראל היא מדינת אפרטהייד, כן. האירוע השני הוא כמובן גירוש ספרד, שהוא מתועד ברשומות, ברקורד, אפשר ללכת לארמון של בספרד, להוציא את החומר ולראות, זה בדיוק התאריך שבו מוצא הצו לגירוש יהודי ספרד, זה תשעה באב. וזה מקשר אותנו, אבל צריכים לזכור שהיו עוד כמה דברים, לפי המסורת, אנחנו לא מתועדים אולי באופן הכי עובדתי, חורבן הבית הראשון. רק שאני פשוט רוצה, אין לנו תגובות מאזינים, אבל יש לנו תגובות של מיכאל אנקרמן שלנו, המפיק שלנו שאמר, רבנו, משה רבנו, לא היה מפחד כלל. טוב. אוקיי, על מה זה אנחנו מדברים? אנחנו מדברים עכשיו על תת באב, אז בואו נשאר במסלול. איך יהיו תגובות של מאזינים אם זה לא תוכנית... לא, לא, זה תוכנית לא בשידור חי. על כל פנים, האירוע האחר, הראשון, אז יש לנו את חורבן הבית הראשון, שקורה גם הוא באותו תאריך, ויש את התאריך שהמכונן של תשעה באב, שזה בדיוק חטא המרגלים, שחוזרים... מארץ כנען, אחרי שנשלחו לי שם על ידי משה, ואני אגב משווה אותם, לא לאלה שהולכים לנשין באום, אלא אני משווה אותם לכל הקצינים הבכירים, שאומרים שאנחנו צריכים לעזוב את ארץ ישראל, מוציאים את דיבת הארץ רעה, אם זה יאיר גולן, ואם זה כל הגנרלים שחותמים על עצומות, זה בדיוק ההשוואה. או כל, עכשיו, כל אלה שחושבים שזה מוסרי יותר להקריב חיילי צהל שהופקדו בידם, אותו, אותו דבר. וכדי להגן על אזרחים אבל של... ההקשר של חטא המרגלים הוא ארץ ישראל. פשוט לגמרי. אבל אז שם נאמר שבגלל שהעם פרץ בבכי, העם התחיל לבכות. כששמע את 10 מתוך 12 המרגלים, וזה בדיוק בערך הפרופורציה שיש לנו בארץ היום, בין כל הקצינים הבכירים, הביטחוניסטים, ראשי המוסד, ראשי השבק, אלופי צהל, שחותמים על עצומות, של 10 מתוך 12, יש מעט מאוד. אני מוחה. למה? אתה סגן אלוף. הרוב נגד? לא. הרוב נגד מה? 10 מרגלים הם ב... חלק הרע, לא החלק הטוב. זה מה שאני אומר. אבל אתה אומר שזה מקביל לקציני צהל של היום? לא, לאלה שחותמים על העצומות של נסיקה. זה עלול להיות מובן ההפך. אני מנסה, אני בדיוק עומד להמשיך. הם אלה שמוציאים את דיברת הארץ רעה, כי הם אומרים צריך לסגת, כי הם נגד מדינה דו-לאומית, כי הם מפחדים מהדחליל הדמוקרטי, הדמוגרפי. אני לא בעד מדינה לאומית, אני בעד מדינה יהודית. שחיים בה כמה מיעוטים, אז חיים מיעוטים, בכל מדינה חיים מיעוטים. אבל בוא נמשיך. העם פורץ בבכי, ואני לא זוכר אפילו... בחייה לחינם. ואז נאמר משמיים, אתם בכיתם בחייה לחינם, כי הרי אני לא אשחרר אתכם מהציווי או מהצורך לכבוש את ארץ כנען. אתם תגיעו לשם ואתם תשחררו אותה ואתם תנצחו, ואל תאמינו לשקרנים האלופים האלה ורבי אלופים שמשקרים אתכם שיש בעיה דמוגרפית ויש שם ענקים בחברון ונפילים וכו'. אנחנו לא ניתן לכם לא להיכנס לארץ ישראל. אנחנו נשאיר לכם את ארץ ישראל על אפכם ועל חמתם. אבל אתם בוכים? הבכייה הזאת שאתם בכיתם, היא תהיה בכייה לדורות. זאת אומרת, שמסבירים מפרשים, שכל, לאורך כל ההיסטוריה, עם ישראל מקבל על אותו תאריך, שזה תת באב, עוד פורענות ועוד פורענות ועוד פורענות. חילקו לנו את העונש לסגמנטים שנים. חילקו את העונש, פיזרו אותו להרבה זמן. זה בתשלומים. כל תשלומים, כל שימו שנה. לב, שימו לב, נורא עוד דבר מעניין, שעל חטא העגל, שהוא לכאורה הרבה יותר חמור, אין עונש כזה. אבל על חטא דיבת הארץ יש עונש כזה. לא, לא, שנייה. לתקן. חטא העגל נהרגו 3,000 איש. כן. אבל הוא חופר. זאת אומרת, כשהקורבן הראשון שהקריבו בהקמת המשכן, כן. הוא קורבן חטאת, כן. שאומר, הקדוש ברוך הוא סלח לנו על חטא העגל. אז רגע, כן, אז בוא נתפוס. אבל, הסיפור. אבל רגע, אבל אפשר לחפר גם על חטא המרגלים? כן? נכון, לכאורה. אני מסכים איתך שחטא המרגלים יותר חמור. הוא יותר חמור. פורמלית, החטא שלהם בחטא העגל יותר חמור, אבל מעשית, חטא המרגלים יותר חמור. כי הוא מעיסה בארץ חמדה. בדיוק, לא. כי כל קיומו של עם ישראל לא ייתכן, אלא אם כן הוא קורה בארץ ישראל, ולכן כל העניין הזה של הגלות, זה נקרא גלות. אני רוצה רגע להשלים את מה שמיכאל אמר, לגבי תשעה באב.
חזל עשו מאמצים לאחד את כל ימי הצומות ביחד, לא להרבות ביותר מדי ימים. אתם יודעים מי בדור שלנו ניסה לעשות את זה? בגין. בגין. בגין בשנת 1977 הוא ביקש לחבר את יום השואה. ותשעה באב. ודי בצדק אם תשעה באב. לאחד את כל ימי החורבנות כי היהודים... הרגו אותו. העיתונות קראה אותו לגזרים. מי שהתנגד... איך אתה מעיז לגעת בשואה? מי שהתנגד זה היה אהרון ידלין, נדמה לי שאהרון ידלין, והוא טען טענה מאוד הגיונית. הוא אמר, הואיל ואנחנו חווים את האירוע הזה בחופש הגדול, אז מערכת החינוך, אם אנחנו נעביר את כל האירועים ליום, אז הם לא יחוו את זה. נכון. לכם יש עשרה בטבת שחיברתם את זה ליום הקדיש הכללי וכו', אז הדתיים, המכונים דתיים, אין דתיים, אין כזה דבר. אלה שמכונים דתיים... טוב שאתה אומר את זה כל הזמן. אני כל הזמן אומר, תחזור על זה. אז רגע, מה אני? אני חילונית, אז מה אני בא? כן. לא, את לא חילונית. את יהודייה, נקודה. את יהודייה. אבל איך אני רוצה להסביר לך, למשל, שאני לא שומרת מצוות, אני לא מאמינה, ואני לא... אין כזה, את עושה ספורט. לא. מה זאת אומרת לו? את הולכת כל יום הליכה? את אוכלת? בוא, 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 אתה יודע מה? בוא נעזוב אותי, בוא ניקח באופן כללי את ה... באופן כללי יש פה טעות. אני יכולת יותר מדי. אין, החלוקה הזאת היא מלאכותית, היא לא אמיתית, היא מזיקה והיא הרסנית, וצריך להעלים אותה. אתם שלכם ממש מסכימים, אבל אני... אנחנו נפגשים באותה נקודה שנינו. זה מדהים. זה פשוט מדהים. אני כבר 30 שנה מערר בזה וכותב על זה, והוא גם כן 4 שנים, ויש עוד כמה. אנחנו לא בודדים, זה מתחילים... אז איך נדע, איך נדע מי... מי לא כאילו, צריך מי, לדעת. לא, איך נדע מי החופשי ומי מוצצי אדם ואוהבי הכסף. מה, את יודעת מה? ומי כבר נכנס לזה? אני אספר לך סיפור, רק שנייה, מיכל. ומי הנכשלים עם החבר ה... הקטלוג הזה הוא קטלוג שבא מאירופה. זה בא מאירופה, אנחנו לא צריכים לקטלג כל אחד, כל דבר צריך להכניס לטופסולוגיה, לעשות וי, אתה דתי, אתה חילוני, אתה זה, לא צריך. אני אספר לך סיפור שמבחיש את העניין, כשאני מסביר את העניין הזה בקבוצה גדולה, אני כבר מסיים, אני קבוצה דתית, שאני מלמד, ציונות דתית, אני שואל אותם, מי פה דתי שירים את היד? לעולם אף אחד לא ירים את ידו. אמרתי, אז למה אתם משתמשים במושג דתי? כולם מפחדים, למה מפחדים להביא? ברגע שרים את ידו, אני מיד אשאל אותו, רגע, את זה אתה מקיים, את זה אתה מקיים, את זה... מיד הוא גיל לי, רגע, אז מה זה נקרא שאתה דתי? אז אתה אומר שדתי זה כמו בתורת הקבוצות, קבוצה ריקה. לא קבוצה ריקה, זה מונח שגוי, מעוות, והוא קבוצה ריקה. לא נכון, אין לו תוקף, הוא חסר תוקף. אנחנו במרכז העצבים, והעצבים עלו כאן גם בתשעה באב, לכן אנחנו...
תשכח ימיני, תשכח, תשכח, תשכח ימיני.